אבא עשיר אבא עני של רוברט קיוסקי זה הספר הפופולרי ביותר בעולם בכל מה שקשור להשכלה פיננסית, ובסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על המודל שלו ועל ההבדל העיקרי בין שני הרביעים החשובים ביותר במודל הזה. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו בואו נדבר תכלס. אז בואו נעשה סקירה מהירה על כל אחד מהרביעים. רביע אי זה רביע השכירים, אנשים שמוכרים את הזמן שלהם עבור כסף והם עובדים עבור אנשים אחרים. רביע אס הוא רביע העצמאים, אנשים שמוכרים גם כן את הזמן שלהם עבור כסף, אבל הם הבוסים של עצמם. רביע בי הוא רביע בעלי העסקים, אנשים שיש להם מערכות ואנשים, ככה שהעסק שלהם יכול להכניס כסף גם כשהם לא עובדים בו. ורביע אי הוא רביע המשקיעים, כל אחד מכם יכול להיות משקיע, המטרה היא לגרום לכסף שלכם לעבוד קשה בשבילכם. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על שני הרביעים החשובים ביותר, שהם הרביעים בצד הימני, רביע בי בעלי העסקים ורביע אי רביע המשקיעים. עכשיו ההבדל העיקרי טמון במטרה שיש לכל אחד מהרביעים האלה. ברביע בי המטרה שלכם היא לבנות את ההון שלכם, את העושר שלכם בעין. ברביע אי המטרה שלכם היא להשיג חופש כלכלי. השקעות נועדו לייצר לכם הכנסה פסיבית שמאפשרת לכם לחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו בלי הצורך לעבוד יותר. רק כסף שאתם משקיעים יכול לעזור לכם להשיג הכנסה פסיבית, אבל לפני שיש לכם מספיק כסף להשקיע, אתם צריכים להרוויח אותו, ובכך עוזר לכם רביע בי. רביע בעלי העסקים, המקום שבו אתם בונים עסק שעובד בלעדיכם, זה גם ההבדל העיקרי בין רביע אס לרביע בי. ברביע אס העצמאי או בעל העיסוק, כמו שאני קורא לו, כשהוא מפסיק לעבוד, הכסף מפסיק לזרום. ברביע בי, כשבעל העסק יוצא לחופשה, העסק עובד כמו שעון. כסף ממשיך לזרום. לכן המטרה שלכם היא לעבור מהרביעים האלו, אם אתם שכירים, קודם כל לפתוח עסק עצמאי, ואז להצמיח את העסק שלכם, לבנות מערכות ולגייס אנשים שיגרמו לעסק שלכם להכניס כסף גם כשאתם לא עובדים בו באופן אישי. זה יעזור לכם לעבור לרביע בי, וככל שאתם תעשו את זה אתם תרוויחו יותר, ועם התנהלות נכונה שבה אתם תחסכו הרבה יותר כסף ותעברו לרביע אי ותשקיעו אותו נכון, אתם גם תוכלו להשיג חופש כלכלי. בעצם המסלול הוא כזה, אתם צריכים לעבור את המסלול הזה, זה המסלול שאני עברתי באופן אישי כדי לבנות את העושר שלי וכדי להשיג חופש כלכלי עוד לפני שהגעתי לגיל 30. אגב, אני מדבר על זה בספר שלי, איך לפרוש צעיר ועשיר, 33 שיעורים על כסף שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, ובכל מה שקשור לבניית עסק, אני מדבר על זה בספר השני שלי, להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק מסגשג ורווחי, כ-360 עמודים שבהם אני מסביר בדיוק איך לבנות עסק החל משלב הבסיס ועד לשלב שבו אתם מצמיחים אותו ובונים עסק שיכול לעבוד בלעדיכם. בכל מקרה, השורה התחתונה היא זו, אתם צריכים להתמקד בשלב הבא בלבד. ברגע שאתם שכירים, המטרה שלכם היא להפוך להיות עצמאים בעלי עסקים, כי יותר מ-60% מהאנשים העשירים בעולם עשו את ההון שלהם כתוצאה מהעסקים שלהם. זה לא אומר שאתם לא יכולים להיות עשירים אם תהיו שכירים ותגיעו לתפקידים מאוד בכירים, זה פשוט ייקח לכם הרבה יותר זמן. יש גם דרכים אחרות, אני לא אכנס אליהם כרגע כי הן פשוט לא ריאליות עבור 99% מהאנשים, כמו למשל ירושה או זכייה בלוטו או דברים כאלו. אנחנו לא רוצים לדבר עליהם, אנחנו רוצים לדבר על מה שבשליטתנו, ולכן הדרך הטובה ביותר שבה, כמו שאמרתי, 60% מהאנשים העשירים עשו את עונם, היא פשוט להקים עסק עצמאי, להצמיח אותו למצב שבו הוא עובד בלעדיכם, וכתוצאה מכך הוא גם מכניס הרבה יותר כסף, וברגע שזה קורה ואתם מתנהלים נכון, אתם יכולים גם להשקיע אותו נכון כדי להשיג חופש כלכלי. לסיום הסרטון הזה אני רוצה לתת לכם מתנה, הכנתי לכם פורמט ממוחשב חכם לחישוב יעדי החופש הכלכלי שלכם, אתם יכולים להוריד אותו באחד הכישורים שנמצא בתיאור הסרטון הזה, ושם כשאתם תמלאו את הנתונים לפי איך שאני מסביר בהדרכה שמצורפת לפורמט הזה, אתם תוכלו להבין בצורה מדויקת כמה כסף בדיוק אתם צריכים כדי להשקיע אותו ולקבל הכנסה פסיבית שתאפשר לכם לחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו בלי הצורך לעבוד יותר. הקישור הזה, כמו שאמרתי, יחד עם הקישורים לרכישת שני הספרים שלי בפורמט מודפס או דיגיטלי, נמצאים מתחת לסרטון הזה. עד כאן להיום, אני מקווה שהפנמתם את התובנה הזו כי היא מאוד מאוד חשובה. מה שאני ממליץ לכם לעשות עכשיו זה גם לצפות בסרטון שמופיע לכם על המסך ולהבין איך אני לקחתי את הרעיון הזה ובזכותו הפכתי למיליונר. ואם לא נרשמתם לערוץ, תעשו את זה עכשיו. אני אראה אתכם בסרטון הבא.